אנחנו אוחזים בתאביו. סיביו, 304, עמוד 304. יום תתוו שחל להיות בשבת. אין קוראים במגילה בשבת, אלא מקדימים לקרותה בערב שבת. וגובים מתנות, מתנות עניים וחלקים אותם בו ביום. וביום שבת עושים שני ספרים, ובשני קוראים ויבוא המלאק, ואומרים על הניסים, והם עושים סעודת פורים, עד יום אחד בשבת. זה מה ששולחן ערוך אומר, ככה עושים, זהו. אנחנו למעשה, זה אחד הנושאים שזה נקרא פורים משולש, וגם זה עכשיו, כיוון שהשנה אין פה במשולש, אז לא נעריך בזה. מי שרוצה לעיין בספר שאני ערכתי בזה, יש ספר שלם פה במשולש של רב שואל דבליצקי. אני עשיתי תמצית רק מהספר, וכל השיטות, לאו דווקא שלו, אלא מספרים אחרים גם. בספר של ידר ופורים כתבתי גם על זה, אבל אני לא יודע אם כדאי היום להעריך, וזה רק נקרא מה שפה יש, מה שפה יש על, על הנושא הזה. גם פה אני לא יודע אם הוא העריך, נסתכל אם הוא העריך על זה. אם הוא העריך אז נקרא יותר, אבל אם לא העריך אז נקצר, כי השנה אין לנו את פורים משולש. אנחנו עושים כל השלושה ימים, כי הפרי חדש אומר שגם בשבת צריך לשלוח מנות, אז איך עושים לשלוח מנות בשבת? ומזמינים אורח. אנחנו השתדלנו להזמין אורח בפורים. בפורים של שבת, של פורים. להזמין אורח. אני רואה פה... בפורים משולש, אז... הכל מצווה ביום ראשון, נכון? לא. ביום ראשון רק משלוח המנות וסעודה. מה אתם עושים לבנים? מה? מה אתם עושים לבנים? מה זה? זה ביום שישי. יום שישי מתנות לבנים, והשאלה היא כעת, יש המון שאלות, אם זה נקרא פורים שלא בזמן, אם צריך דווקא עשרה, ואז באותו זמן נשים, בדרך כלל קוראים לנשים בבית, הרבה נשים לא רוצות ללכת לבית הכנסת, כי לזאת נשים קשה לשמוע. בפורים משולש יש עניין יותר מיוחד ללכת לבית הכנסת, כי השיטה אומרת שביום שזה לא פורים, צריך עשרה. אז יש כל מיני פרטים, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לזה. אני לא רואה שהוא מעריך כאן, אז נעזוב את זה. אין פה עריכות. נראה מה יש כאן. יש לבורא, תקרא, רב דוד. איזה זה? וי"ד, משתבור י"ד. יום ט"ו. יום ט"ו. דאילו י"ד אי אפשר לחול בשבת. כן, בלוח שלנו זה לא קורה. כן, אין קורה. תגזור בגז ורבן, שמא ילך אצל חכם ולמדו איך לקרותם, ויראנה ארבע מאות שסוגים. המגיע בשבת. אז יום שבת, ח' אדר. כיוון יום שבת חד אדר, פרשת זכור. מפטרים, פקדתי, וגם בט"ו אדר. מפטרים עוד הפעם פקדתי. בירושלים, אותה הפטרה פעמיים. פעם אחת בשבת זכור, פעם אחת בפורים. בכרכים, אבל... בעיירות מפטרים בסדר שבוע. שואלים ודורשים בו בהלכות פורים. כדי שיזכרו... הנה היום. האמת היא ככה, שפה דורשים בהלכות פורים. בבית יוסף, כשמדבר על לומדים שלושים יום לפני החג, הוא אומר, אז מביא שם שזה הכוונה לא הלכות, אלא דווקא את ההגדה של פורים, ההגדה של פסח. כי הלכות, הוא שואל, הרי לומדים כבר שלושים יום לפני כן, אז מה זה מה שהתקין? הוא אומר, אז דווקא לומדים את משמעות היום. יותר את משמעות היום, מאשר את ה... כי הרי כן, לא קוראים את המגילה. בפורים עצמו לא צריך ללמוד את פורים, למה? כי המגילה זה גם כן. משמעו איזה קריאת היום. אבל אז מתחילים ללכות פסח. 30 יום לפני החג מתחילים ללכות פסח ביום שישי, ביום י"ד. אבל בשבת אומר ללכות פורים.
אבל למעשה יוצאים גם לדעתי, לומדים את המגילה, לומדים את ענייני פורים, בהגדה אגב. אומרים על הניסים בשבת. בשבת ולא בערב שבת. שבאמת לקחים בנם. באמת, הולכים זמנם בתרקות, לא מידעו, רק בשביל... שום גזרה, יצריכו לקרוא את המגילה בערב שבת. יצריכו לקרוא את המגילה בערב שבת, ובכל מקום, אם אמר, אם ביום שישי, אין מחזירים אותו, וכן אין מוצאים בו ספר התורה. לעיירות אומרים, על הניסים ביהודה, לדיון לא בתקבור, לעיר, מסופק, אם הוא מקבל בין. אומרים על ניסים, בשני ימים. זה לא מקובל היום, שני ימים 32. בוא נראה מה שהוא אומר פה, שאומרים על ניסים בשני ימים. אם יש שינוג בעיירות המסופקות, גם את שאר הדינים, אז זה, בעיירים המסופקות, אנחנו, מעניין. פה יום משולש, אומר כאן רב שמעון זלמן, שראוי להחמיר בכל דיני פורים המשולש. לדעת הרב אלישיב, שלעניין משלוח מנות יש מקום להקל בעיירות מסופקות רק בערב שבת. כיוון שדעת החזון איש, גם כרכים המוקפים משלוח מנות בערב שבת. החזון איש סובר, הוא חולק על השולחן ארוך. החזון איש סובר שבפורים משולש שולחים מנות, ולכן אנחנו שלחנו מנות גם ביום שישי. מעט, לא הרבה, רק כעיקר משלוח המנות הוא ביום ראשון, כמו השולחן. תקרא 33, דעת החזון איש שמשלוח מנות יהיה ביום שבת, כמובן תנות תבנים, לכן כתב כף החיים בשם הכנסת הגדולה. שבת שלך להיות פורים בתוכה, אומר לא לטלטל את המגילה, זה חידוש גדול. למה? הרי הוא יכול ללמוד בתור, לא בתור קריאה. אז הוא אומר, כיוון שאסור לקרוא, אז אסור לקרוא בזה גם בתור קריאה של לימודית. ולא קריאה של חיוב, אלא קריאה לימודית, זה חידוש גדול. הוא אומר שאסור לטלטל את המגילה באותו שבת. כיוון שגזרו לו לקרוא את המגילה בשבת הזו, אז ממילא גם בתור לימוד אסור, לא רק בתור קריאת חובה אסור, אלא גם בתור לימוד אסור. הפרי חדש כתב, תקרא 35, שאסור סעודה בשבת וגם ביום ראשון. כתב בספר עיר הקודש המקדש, שכך נהג שמעון מסלנט, יידה שמזמן אוירבך, שלא נהגו בירושלים להוסיף בשבת סעודה מיוחדת לכבוד פורים, אלא מרבים במאכלים ושתיית יין בסעודת השבת. בתוך סעודה שותים יותר יין. וכן דעת הישיב שמעשה אין צורך להחמיר לעשות סעודת פורים בשבת. אכן ראוי להוסיף בסעודת שבת איזה מאכל לכבוד ימי הפורים. כן, זה מה שעושים. הלכות פורים ב-29, מלמד הלכות פורים לומדים הלכות פסח. מתחילים שואלים ודורשים בפסח. שאלתי למה לא חשוב, למה לא מסכים את הפורים? כי פורים את המגילה קראו. אבל ביום שבת כזה שאת המגילה לא קראו, אז צריך ללמוד ענייני פורים כדי להסביר לנו. יש פה דבר מוזר קצת, 28, תראו את 28, חידוש מאוד גדול. בשבת זו. כי אותו ביום שישי היה רק בדין חיוב. מגיע שבת, יש עליו חיוב חדש. אז המייל דיסקין רוצה להגיד שיקרא את המגילה לעצמו. מאידר בשוט שבט הלני כתב שיקרא ביום שישי ולא בשבת. זה עדיין ככה צריך להיות, נכון? הרב שם עזר מנוירבך הביא, לא הכריע, מעניין. היה נראה לי פשוט שזה רק ביום שישי. ברגע שהייתה גזרה, אז יש גזרה מוחלטת שלא יקרה. לא הייתה גזרה דווקא לעבר זה ליום שישי, אלא גזרה מוחלטת שלא יקרה בשבת. מעניין מאוד. טוב, נחזור. נחזור כעת לשולחן ערוך. אנחנו עוזרים ב-304. מה שבאמרתי פה ב...
בשבת שחל להיות פורים, אז אנחנו אומרים שהמגילה נחשבת מוקצת, כי מה? כי אסור לקרוא במגילה בתור חיוב, אז נמל אסור לקרוא במגילה. אז אנחנו חוששים שהולך לבית הכנסת וכך עשרה אנשים, לא. לא, לא, לא. זה אני לא מבין היום. עכשיו שביטלו את קריאת המגילה והוא לומד בזה לא בתור קריאה, אז למה שזה יעשו? אני לא הבנתי את ההלכה הזאת. אבל אני מבין, אני מבין שהם החמירו כל כך לומר שאסור לקרוא בזה בכלל שמה, שזה בכלל הגזרה. אחרי שעשו גזרה שלא קוראים בפורים של שבת מגילה, אז חוששים שמה? לא, לא יודע, בגלל שחוששים שמה, כי... לא, התקנה הייתה בגלל שלא יהיה חיוב. ומכיוון שלא יהיה חיוב, אז אסור בכלל לקרוא, כך הוא מפרש. וזה חידוש גדול בעיניי, כי אני חשבתי שזה שני דינים. אם הוא קורא את זה בתור לצאת רבה, אז אסור. אבל אם הוא קורא את זה בתור לימוד, לא קורא אפילו את כל המגילה, לוקח חלק מהמגילה וקורא... אז למה שיעשו? זה לימוד וזה לא קריאת חובה. אבל הוא כותב כנראה שזה... ככה יוצא שאסור לקרוא את המגילה, לקחת המגילה. טוב, בואו נראה כאן. בשבת חול המועד זה חיוב, אבל אין בעיה לקרוא אז. מה? אני אומר, בשבת חול המועד זה גם חיוב, רק אין בעיה לקרוא אז. פה אנחנו... לא הבנתי את השאלה, הרי שבת אתה חייב בין כך לקרוא בתורה, אתה לא הולך לחכם, זה לא חובה פרטית לכל אחד. לא, המגילה שקוראים בשבתות, בשבת כל המועד. זה לא חובה, זה הספרדים בכלל לא קוראים. חסידים לא קוראים ספרדים. גם הספרדים לא קוראים. אז לא חושב, זה לא חיוב של כל אחד. רק אם יש חיוב של כל אחד, אז זה... אומרים על הניסים בשבת ולא בשבת שבת. רק ולא בדלת, כן, צריך לקרוא את המגילה בערב שבת. לכל מקום, אם אמר, אין מחזירים אותו, וכן הם עושים בו ספר תורה. אם מסופק, אומר הניס בשני ימים. אין עושים, דמרין מירושלמי, ויעשו אותו בשבת, אמר לימי משתה כתיבת, ששמחתו תלויה בעיבד דין. יצא זה ששבת ששמחתו בדי שמיים. והוא הדין הם אלה ששלח בנות גם יום הראשון בשבת. כי... הרש"י אומר שצריך להיות סעודה משותפת, לשלוח מנות, אז מילא זה תלוי בסעודה. חזון איש למד שזה כמו מתנות לבנים, ולכן הוא אומר שזה יום שישי. והנה מהר"ל חביב, העריך להוכיח שבת משלנו לא סובר דעתו שהסעודה היא בשבת, ועשה כן מעשה בירושלים, וגם ישלח מנות בשבת, כי המנות הן מהסעודה. איך אפשר לעשות את זה? לשלוח, הרי אין עירוב, סתם. וכן הוא דף מגן אברהם הקורבן תאר תשובת נדב ביהודה אמור והנה פרי חדש עושה את הדבר מגילה בשבת מאחר שקוראים בו או, כמה אחרונים חולקים עליו, מה פתאום? אחרונים חולקים עליו, ומה תראים? ודאי, כמו שאמרנו, מה פתאום, למה לא? או נראה כאן, תקראו את הערה 36, רפינרס, תקרא את הערה 36, מה ששאלת. הוסיף לעת שגם אנחנו מדברים לצדק כלל ולהוריו, שמותר לצנזל את המדינת כאן, עבור שם המשלות, אף שלא לצורך כלל, הוא קישר כתב. הוא יודעת אותי חודם שעשה אף שלא חברה, אין ניסו ללמוד את כל הכל, עבור שם כתב. הגן לצאת? לצאת, אבל הייתם חברות המשבת. מהמתם זה חלקו על אפשר האחרונים באמת. כתב האוזן הזה רוצה לטעון שזה אסור, שכיום שיש חומשים. אין דרך לא לקרוא המגילה, וסתם המגילה עומדת רק לקריאה בשביל לצאת בה. זה לא נכון, אני לא מסכים, בגלל שהרבה פעמים המשלחים את הקריאה קורא במגילה כדי, במקום תיקון סופרים. הוא לא רוצה לקרוא בחומש, כי בחומש יש לך את הניקוד, הוא רוצה לקרוא את זה בתור תיקון סופרים. אז להכין? להכין, מותר. אפשר שבתות, כיוון שאין בו שום איסור לקרוא בעין המוקצה דעתו בקצה וגמל הכלי, יכול להיות לפעמים שצריך לעיין בה, אבל פה בשבת, כיוון שאסור לקרוא בה, אדם מקצה דעתו מנה גם מלימוד או מיון. נו, זה תירוץ די דחוק. מה אני אעשה? טוב, אבל זה מה שהם אמרו, זה אמרו. בוא נקרא הלאה. המפרש, צבי, זיין. איזה דף? 34.
304, 304. 304, זה קוראים? המפרש, זיין. המפרש בים. ויוצא בשערה, ואינו מוצא מגילה להוליך לראות. הוא צריך לקחת איתו מגילה. יקראנה. יקראנה, ביוד גימל או ביוד בית. או באחד עשר. ולא ברוכה. ויש כמה דברים לא מספיק ברורים. לפי זה צריך לעשות את ה... אז זה מה שמשנה במוסיף צריך להיות עשרה. והשאלה אם גם ביום וגם בלילה צריך. בדרך כלל אנחנו רואים שרק ביום. צריך לקרות גם בלילה, משמע קצת שגם בלילה צריך לעשות את זה. אבל פה לא כתוב, בשולחן ערוך עצמו מאוד מעופל. וזה מה שאני אמרתי קודם, תראו, שימו לב, ככל שאנחנו סובלים יותר, ההלכות נהיות יותר ברורות. השולחן ערוך לבד בלי השח ועתה, זה מגן אברהם אי אפשר להבין. ואחר כך בא הפרימגודים וכל אלה, ומביא המשנה בורא עוד פעם, והמשנה בורא גם לא מספיק. בא לנו אדיר שבעזר לנו הרבה, אותו דבר בגמרא. יש היום את השיננתם ואת כל התוספות, שככל שיש לנו יותר צרות, אנחנו מקבלים יותר את התורה יותר מבורשת, יותר מרוחבת, ויותר אנשים יכולים ללמוד היום. הרבה יותר אנשים לומדים היום את הדף היומי ממה שפעם, בגלל הספרי עזר. להמשיך? כן, כן. או אחר זה. לא ברכה. ואם אי אפשר להמתין עד ימים הללו, יש אומרים שקורה אפילו בתחילת החודש. זה הכי נהוג. אגב, והכי נהוג, ומי הוא אם נזדמן אחר כך מגילה, חוזר וקורא אותו ביום י"ד. אפילו... ועד תחילה ביום גימל. עוד פעם, וחסר מילה כאן, חסר מקרא בברכות, זה משנה בורא מוסיף. אתם רואים? אז כמה שאנחנו נהיים יותר מהארצות, אז יש לנו יותר בירור ויותר ממש... בלי התוספות האלה, הספרים המקוריים, אני למדתי רמב"ם הרבה, לא יכול להוציא משם שום הלכה. תיקח את השולחן ערוך גם קשה להוציא לך, אפילו משנה ברורה לא יכול להוציא לך. היום, עם התוספות האלה שכל ספרי זמננו, שמירת שבת כהלכתה ואחרים, הם הפכו את ההלכה למשהו שאפשר ללמוד אותה, לא רק רבנים גדולים. טוב, לא. יוטט, משנה ברורה, יוטט. אין לנו עושה מגילה. יוטט? כן, משנה ברורה. כן, ואין הוא מוצא בגילה? ואם היה מוצא... ואם היה מוצא, מחויב לקחת ולקרוא בי"ד. יקראנה בי"ד. יקראנה בי"ד גמל וכו'. בקיבוץ עשרה. חייב לסוף עשרה בני אדם. ושלא בזמנה בעשרה. ועין במאירי. ועין במאירי, בדיעבד. בדיעבד. אב ביחיד יוצא. אב ביחיד יוצא. ועין בכמון סוף סימן תחלוי זן, צדי ומישנה, ברור. זה לא פשוט. מחלוקת, יש למשל יש מחלוקת אם זה יצא בדיעבד. אכן, אפשר לסגי את קטנים. יצאות קטנים לעשות. רק משום פרסום הניסה. ועין ברן. ועין ברן שמסתפק לעניין בני הכפרים שמקדימים לקרות. שמקדימים לקרותה. היא מחויב לקרותה גם בלילה. היא מחויב לקרותה גם בלילה. כיוון שרק דרבונון, עיקר החיוב זה ביום, עודאי בקריאה דיום. עודאי בקריאה דיום. פשוט... תראו הדין, יא נפרסה, זה מה שבשבוע אומר. שהיה. אם יש שאלה בכפרים, גם פה אותו דבר, צריך אז לקרות גם בלילה. ויוצא בשירה, ומדברי הטור, ממש בקצת, וצריך לקרוא גם בלילה. ודע עוד, דהד דהלכו ויוצא בשירה או... בשירה או מפרסי הים. למפרסי הים. להקדים, הוא רק תהיה קריאת המגילה. הוא רק תהיה קריאת המגילה. אבל סעודת פורים, כן משלוח מנות. משלוח מנות ומתנות לדגנים, לא יקיים אלא בזמן ה... אפילו מתחילת החודש, דכתיב החודש אשר עבר מיכול לשמחה. חוזר וקורא בי"ד עין בלכותיה. עכשיו פה,
כן, למה הוא רוצה להגיד שיום לא יחייב? 39. בטעם הדבר, מה פתאום נגיד שרק ביום, כיוון שקריאת היום היא עיקר, הקילו על בני הכפרים שדאי להם בקריאת היום, וכמו שהקילו עליהם להקדים את זמן הקריאה, אז רק... כי הם נמצאים בעיר רק ביום ולא בלילה. אני ראיתי מוסיף עוד מילה אחת, הם בעיקר נמצאים ביום בעיר, וכיוון שהם נמצאים רק ביום בעיר, אז עיקר הקריאה שלהם תהיה קריאה של יום. מכיוון שקריאה של לילה זה רק דרבנו, טוב. ופנחס, קדימה. חש. בן גביר שהיה בספינה בדרך, ולא היה בידו מגילה, אחר כך הזדלמה מניז. דלמה לו בט"ו. בט"ו, קורא אותה בט"ו. אבל בלי ברכה. קורא אותה בט"ו ולא ברכה, דקבר עבר עיקר זמנה, אבל מותר היה לך לקרוא כלל, תכתיב ולא יעבור. אם טעו בקרוב הפרשות במגילה בידה ראשון, צריך לחזור לקרותה בשני. גם בזה יש מחלוקת. אמנם לעניין האם לחזור באדר שני גם הקריאות הפרשיות, כתב אה... יש מחלוקת, באמת יש... מה, אשכולי וזוכר? כן, עם טעות. כתב אה... לא ידעו שזה שנה מוגרת. אז יש מחלוקת. לא צריך לחזור, אבל כמי שלא רב, כמי שצריך לחזור. כן. הכל חיובים בקריאתה. אנשים, נשים וגרים, ועבדים משוחררים, ומחרפים את הקטנים בתותה. פה השאלה, למה רק עבדים משוחררים? למה עבדים לא משוחררים? לא. ורוצים, זה בעיה, למה לא נגיד, זה מצוות עשה שהזמן גרמה. אז נשים חייבות בגלל שהן היו באותו הנס. אז לפי זה גם בנרות חנוכה, לכאורה עבדים לא צריכים להדליק נרות חנוכה. ורק פה נכנס, אני לא יודע, לא מזכירים את זה בחנוכה, את הנושא הזה. וארבע כוסות, גם כן לא מסכים שהעבדים לא משוחררים יהיו פטורים ארבע כוסות אחורה, לפי החשבון הזה. כי מה החשבון? נשים חייבות בגלל שהיו באותו הנס, העבד לא היה באותו הנס, אבל הוא חייב רק בדין כמו אישה, אז האישה חייבת רק בגלל שהייתה באותו הנס, אבל לא בגלל שהיא אישה חייבת. הוא לא היה באותו הנס, אז אחורה לא. זה לכן זה מוזר קצת, אחרים באמת סוברים שאין את זה. אבל אין לנו היום עבדים, נגמר המושג של עבדות. אחרי לינקולן אין עבדים יותר. אז יש חוק בינלאומי. למה אין? חוק בינלאומי, שאסור להחזיק עבדים. לינקולן שחרר? רק את ה... עבדים שהיו באמריקה, אבל לא... זה לא נכון, אחר כך נהייתה אמנה בינלאומית. נהיה אמנה בינלאומית אחרי זה, שאסור להחזיק עבדים בעולם. כל המדינות חתמו עליהם. מה זה, בז'נבה? לא יודע איפה חתמו. יש אמנה בינלאומית, אני שאלתי את הרבי להשיב על עבדות, הוא אמר שאי אפשר יהיה לעשות עבדים. אי אפשר? מבחינה הלכתית, בגלל האמנה. למה? אמנה. אז למה אסור מבחינה אחרת? אבל מי חתם על המנה? המדינות, גם מדינת ישראל חתומה. כן? למה בגלל שקוראים לזה אמנה? לא, בגלל שכל המדינות התחייבו. רגע, אז הדור הזה אין תיקון היום בשביל ממזר? בדיוק, בגלל שזה שרתי את הרבנייה שלי. היה לי בעיה כזאת, מישהו פנה אליי. כן. הלכתי לשאול את הרבנייה שלי, אמרנו שאי אפשר לעשות את עבדים היום. באמת? אני שמעתי ש... לא יודע, זה מה שהרבי אשיב. אני דיבר, אני דיברתי עם הרבי אשיב, זה מה שהוא אמר לי. זה אין היום. אין היום בגלל האמנה. אבל מה אכפת לנו על האמנה? מה? אמנה יש, זה לא הלכה. דינא דמלכותא דינא. אבל יש סוברים שדינא דמלכותא דינא. מה? אבל יש סוברים שאין המושג של... חוק המדינה כאן בישראל. לא משנה, אבל לא יודע, זו אמנה בינלאומית, אני לא יודע, זה הרבי אשיב אמר לי, זה דעתו. לא משנה, זה לא חשוב. בפועל אני לא מכיר אף עבד. עבד הכוונה מבחינה הלכתית שיהיה לו דין עבד, שהוא טבל לעבדות. אני לא חושב שאתה מכיר מישהו שיש לו סטטוס של עבד. מעמד של עבד על פי הלכה. לא, אבל אולי רצה להיות... אין אדם שיש לו מעמד של עבד מבחינה הלכתית.
לא משנה, זה לא נוגע לנו, אז לא נריב בזה. אפילו נגיד שאפשר לעשות עבדים היום, אבל היות ואין עבדים היום בפועל, אז לא נריב בזה. פה מתחיל הנושא החשוב עם נשים. איזה ברכה נשים תעשנה, אם הם צריכים ללכת לבית הכנסת או רבה מלות מלך. יש כאן כל הנשים, מה עדיף לנשים לעשות? ללכת לבית הכנסת או לא ללכת לבית הכנסת? למה? כי הרבה פעמים נשים מפסידות את הקריאה. עניין פרקטי, לא עניין הלכתי. מבחינה הלכתית ודאי שרצו ללכת לבית הכנסת, רוב המעמדות מלך. אבל מבחינה פרקטית, אני אומר לכם שהרבה פעמים נשים לא שומעות. בגלל הרע של הילדים הן מחסירות יותר ממילה אחת. אמנם הן משלימות, אם הן חכמות, אז הן יודעות לקרוא במגילה את המילים שלא שמעו. אבל לא כל אחד יודעת את העניין הזה. לא כל אישה מספיק מלומדת לדעת שאם היא פספסה מילה, היא צריכה לקרוא את זה במגילה, אפילו שזה מגילת חומש, זה גם כן יצא ידי חובה. לא כולם יודעות את זה. אז לכן, הרבה נשים דווקא מעדיפות לשמוע בבית. הן צודקות מבחינה זאת, שהן פוחדות שלא ישמעו את כל המגילה. טוב, הגיע הזמן שלנו. אם אתם רוצים להמשיך, אפשר ראשי להפסיק פה. מה עושים? גמרנו היום? איך שאתה רוצה? טוב, טוב. לפינרס, גמרנו היום או רבע לשבע? ראשי ממשיכים. אני אין לי אותו גם היום. לא משנה, זה לא נוגע. אצלי רב קר? מה? כן. בסדר, אני רוצה להמשיך להמשיך. בוא נגמר אותם שנבור, אבל לא פחות. הערות, פנאלף. תקרא את ההערות של נשים, פה יש הרבה. נשים אל תקיעה או דבר שזמן גמר כל מיני חייבות שאחרים היו באותו הנס. שמתחילה הייתה גזירה גם עליהם כדרתי ויקרה, ולכן צריך האיש לקרותה בביתו לפני הבתולות המשרתות. ובקצת מקומות נוהגים שהן הולכות לבית הכנסת לדעת השם לשמוע קריאה. אכן צריך עיון, איך יוצאות שם נשים, אי אפשר לשמוע שם קדים. משוחררים, אבל לא משוחררים טובים, דגרים נשים בעניין זה, ויש שם משוחררים לא משוחררים חייבים. את הקטנים, דהיינו מי שהגיע למשרד חינוך, אין לי כמה סיבה, אבל זה גם נשים, כיוון שגם נשים חייבות, פשוט שגם ילדות חייבות, ויש בהם משום משרד חינוך. זה חידוש שיש משרד חינוך בבנות, זה לא פשוט כל כך. בגמרא כתוב משרד חינוך על בנים, על משרד חינוך בבנות, אומר משתבור כאן, בתור דבר פשוט שיש חינוך גם על חיוב בנות לחנך, זה לא פשוט. אני שמח שמשתבור אומר ככה, כי ככה היה נראה לי. אבל פה יש לנו המון הליכות, לא נספיק היום את זה לגמור. יש כמה דפים. קוראים לנשים. מי שקורא לנשים, מה לעשות? הוא קורא לעצמו בבית הכנסת, אחר כך יקרא להם. כיוון שהמצווה של עצמו יצא בקריאת הציבור. אחרי זה מכוון שלא עושה אותה קריאה, יכול לקרוא קודם לנשים, אחר כך יצא בקריאת הציבור. כשברך על הקריאה לנשים, כתב שם שטוב לברך לשמוע מגילה, כי לדעת חלק מהפוסקים אישה אינה חייבת לקריאה למשמיעה בלבד, ולכן אומר הבן ישראל שאישה לא תברך בכלל, כי יש מחלוקת מה לברך, לקרוא מגילה או לשמוע מגילה, אז לכן אומר יותר טוב שלא תברך. אבל אנחנו לא אומרים ככה, אנחנו אשכנזים לא כל כך נבהלים מברכה, לכן אנחנו מכירים יותר. הנוסח הוא לשמוע מקרא מגילה. כשהבעל קורא כבר יצא דרך חובתו, יש עדיפות שהשמים יברכו בעצמם, אז ככה נוהגות הנשים. כשהבעל בא מבית הכנסת, אז הם יברכו. משמע דבריו שאין חובה לנשים ללכת לבית הכנסת לשמוע את המגילה משום פרסום הנסתר משום ברובם. רק בקצת מגמות נוהגות ללכת לבית הכנסת. רשות חלקת יעקב אומר שאין עדיפות לנשים לבוא לבית הכנסת לקראת המגילה, לכן דעת הרבוד ישיב. שברוב העם לא נאמר לגבי נשים, וגם בביתם לא צריכים לסוף מעניין נשים לצורך הקריאה. אכן ראה בחיי אדם, אומר לא ככה, שמצווה מן המכל ללכת את הכנסת, הוא אשתו בנה ושתו מגילה ברוב העם, וכן כתב כמה חיים, וכן דעת הרב קניאבסקי, שגם נשים עדיף ללכת בית הכנסת, ואשר יש בבית, בתנאי אחד שזה בית הכנסת שהם שומעים טוב.
ואף אם לא מבינה לשון הקודש יוצא ידי חובה, כיוון שאין כל המקומות שווים, יש מקומות שניתן לשמוע ונקל קריאת המגילה, אז אלן, יש ללכת. מה זה היה שתלוי בשני הפירושים, מה זה שהיה באותו הנס? אם עיקר הנס היה על ידם, אז עבדים לא שייך טעם זה. אם הפירוש הוא בגלל שהם היו בכלל הגזרה להשמיד, גם עבדים היו בגלל הגזרה הזאת. אחר הדמשק אליעזר כתב בדת הגרא שהעבדים שלנו משוחררים לא יהיו בכלל הגזרה. שהאמן לא רצה להרוג אותם. לכן הם רוצים להגיד שהעבדים לא משוחררים. אותה נחשב לגיל החינוך 6 או 7. 5 או 6. יש בעיה גדולה, הילדים משתוללים, אז הם לא מקשיבים בכלל את המגילה, הם באים עם האקדחים שלהם ועם השנים שלהם, וזה חבל. זה באמת בעיה. אז הוא אומר, אז הוא רוצה להגיד פה שאם הקטן יודע את כל המגילה, אז הוא הגיע לגיל חינוך. אך אם אינו יכול להתרכז לשמוע את כולה, אז הוא אומר, לא, אף אם לא יכול להתרכז לקרוא. אז הוא רוצה לטעון, הרב ישי רוצה להגיד שהקטן, האמת היא שזה אולי בגיל 11 רק. הם משתוללים בבית הכנסת, הם לא מסוגלים לשמוע את כל המגילה. קטן שאינו מסוגל עדיין לשמוע את כל המגילה מתחילה בסוף, צריך שישמע חלק מהמגילה לפחות, שיבין מהמגילה. זה נושא שצריך אולי לדבר איתו, מה עושים הילדים שמקים את האמן. יש כאן עוד סימן, הערה 9, כדאי בפני עצמה לדבר על זה, זה צריך לריחות הרבה יותר. הדין הערבות, מה שבקידוש, יש בנושא חשוב בכלל, החיובים, איך אנחנו מוצאים את האישה. אתם יודעים שיש בעיה, איך אפשר להוציא את האישה בקידוש. זה כל נושא בפני עצמה, כבעגר וכל העסק הזה.